אתה למדת פעם קראטה? אמר לי, לא. אמרתי לו, תראה, מי שלומד קראטה יודע קראטה? הוא אמר לי, כן. אמרתי לו, מה פתאום? אנשים חיים בסרט, חושבים שמישהו יודע קראטה, למד קראטה במועדון, שם במכון ספורט, אז הוא הולך ברחוב מכות כמו קראטה, בחלומת בלילה. אתה רואה, הוא לומד שם קראטה, כל התרגילים, כשהוא מגיע המכות, הוא נלחם כמו בשכונה. איפה כל מה שלמדת? אתה יודע כמה שנים לוקח להחדיר את זה, להיות חלק ממך, שאתה תלחם באמת בצורה הזאת? זה חתיכת עבודה, שזה יהיה חלק מהמהות שלך. אדם שלומד נהיגה לנהוג באוטו, אני אומר לכם את האמת, אני שלמדתי נהיגה, אמרתי למורה, בואי נה, אני אגיד לך את האמת, אני לא מאמין שפעם אני יודע לנהוג, בואי נה, גם כמה פעולות ביחד, גם ללחוץ, אתם יודעים, אז לא היה רכב אוטומטי. אז הכל היה מזגן חלון. מה שאתה אומר, אתם סובב, יש לך מזגן. חלון חשמלי? למה חשמלי? אפשר סובב עם היד. הכל היה ביד, סוגרים, פותחים, סובבים. היה חלון, מי שזוכר, היה חלונות ככה נפתחים. היה חלון גדול, ופה מקדים היה עוד אחד שמסתובב ככה. אתה מסובב אותו שפיץ כזה ככה, אתה מסובב אותו אליך, וכל הרוח באה אליך. יבואו אליך הרוחות וכל הנשמה. היית נוסע, וואו, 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 איזה יופי. זה היה פעם. היה הכל חשמלי, הכל בית משוגעים. אבל אני זוכר, אמרתי למורה נהיגה, שנת 86 קיבלתי רישיון, אני אומר למורה נהיגה, תגיד לי, איך יכול להיות שאני אצליח לעשות גם את הקלאץ' וגם להעביר את ההילוך וגם לראות את ההגה וגם? אמרתי, זה לא, אתה לא תעשה את זה, זה יהיה לך בתוך הדם, אתה באמצע שינה תעשה את זה. אתה תלחץ על הפוך במיטה, אתה תחשוב שזה קלאץ'. אתה בשינה תינק. זה נהיה חלק מהמהות שלך, זה לא יעזור לאף אחד, זהו, זה נכנס לך באדם, תרצה, לא תרצה, זה חלק ממך. כי אתה רוצה לנהוג, אתה מבין שזה כביש, אתה צריך את זה. השאלה רבותיי, שאלה אחת, עד כמה אתה מבין שאתה צריך את זה? אתם יודעים שאנשים רוצים לעבור רישיון? אתם יודעים כמה פדיונות נפש עשיתי בשביל רישיון? אין לכם מושג. הרב, יש לי טסט, אתה חייב לעשות לי פדיון. אני חייב לעבור את זה. אני אומר לכם, אם היו רוצים את העולם הבא כמו את הטסט, הם היו תנאים. תנאים בטוח. זה פשוט לא להאמין. אני חייב לנהוג. כאילו, לאן הוא נוסע? לאן אתה נוסע? ילד בן 17, איפה תיסע? לבית ספר? איפה תלך? אני חייב את הרישיון. זה בשביל מסע את חיים.